להצליח להגיע ללימודים גבוהים, נדרשים ממנו מאמצים רבים, אינטליגנציה ומוטיבציה גבוהים מהרגיל. ענת הצליחה לעשות זאת. פשוט לא הצלחתי כאן באוניברסיטה בהתחלה. כי מבחינה חברתית הרגשתי מאוד מאוד בודדה ומאוד לא מעורבת במה שקורה. כי מבחינה לימודית לא ידעתי באמת מה הולך. ועד שלא עזרתי אומץ והלכתי לבקש בבקשה, אולי אפשר לעזור לי, להגיד לי, לתת לי הרצאות. אז המצב התחיל להשתנות, ועד שאנחנו לא נבקש, אנחנו לא נקבל. איזה שאלה אנחנו, או על מה אנחנו רוצים, מה כאן בסיפור הזה לא ברור? כיום ענת נעזרת בשירותי תרגום ותמלול הניתנים לה על ידי המכון לקידום החירש בתל אביב. שיטת התמלול, שיטה חדשה בישראל, שבה דברי המרצה מתומללים בזמן אמת דרך המחשב האישי. לולא העזרה הזו, לימודים באוניברסיטה היו דבר כמעט בלתי אפשרי בשביל ענת. בגיל 13.5 התחרשה ענת עקב ניתוח. ההשלמה הייתה קשה. כיום ענת מכירה את שני העולמות. אני התעקשתי רק על זה, רק להישאר עם חברים שלי הרגילים. אני רגילה, אני כמו כולם, אני במקרה לא שומעת, אבל הם חשים. אני לא שומעת, זה הבדל בניתוח, אבל זה הבדל כל המשמעות של העניין. והיום אני יודעת שאני חרשת, ואין בעצם שום הבדל. אבל יש אולי משהו בזה שאני לא שומעת, ואני אראה להם, אראה לכולם, וגם לעצמי, שאנחנו יכולים לא פחות טוב לכולם, שאנחנו לא פחות שווים, ואנחנו לא פחות אינטליגנטים, אנחנו רק צריכים לדעת איך לבקש עזרה. אחד זה קטן ואחד זה. למרות חרשותה מתפקדת ענת בהצלחה בכל תחומי החיים, וכיום כבר מסוגלת לראות את הדברים באור חיובי יותר. אני חושבת שגם הרווחתי משהו בזה. מה? הרווחתי ראייה יותר מפוקחת, יותר בוגרת. אני היום יודעת מה זה להיות נכה, מה זה להתמודד, מה זה לרצות שוויון, ומה זה לקבל יחס שהוא לפעמים לא יחס שאת חושבת שמגיע לך. ואני חושבת שזה נתן לי המון אומץ. ובסך הכל אני לא יודעת אם היום אני מצטערת על זה שזה קרה. את לא מצטערת. לא.